מורנו ורבנו, אחידה הקדוש הרב אברג'ל, שלום הרב. שלום וברכה כבודו מימי המתוק וכל המאזינים היקרים, בכלל כל עם ישראל. הקדוש ברוך הוא ישמח אתכם דורי דורות, ישרים מבורכים, אמן. אמן. כבוד הרב, יש הרבה מבולבלים לצערנו הרב, שמפחידים את עם ישראל. אומרים להם, יבוא אבוללה, מצפון תיפתח הרעה. חס ושלום, חס ושלום. קודם כל, כל אחינו בית ישראל, אחיותינו בנות ישראל. הקדוש ברוך הוא ישמח את כולכם. אמן. לצערנו הרב, מה שקרה כבר קרה. ודעו לכם שכל ה-1500, כל מה שקרה שם, האנשים קדושים שהיו שם, כולם הלכו כפרה על כל עם ישראל, וכולם, אני מבטיח לכם, יחזרו קרוב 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 עם משיח צדקנו בעזרת השם. תמיד אמרו משיח צדקנו, תמיד שנים מחכים לו, אבל זהו, זה ממש קרוב קרוב קרוב. הקדוש ברוך הוא השתבח ושמח בעם ישראל, והגאולה ממש ממש ממש, כבר לא בדלת, אנחנו כבר בתוך הגאולה בעזרת השם יתברך. אז תראו צדיקים, מה שכתוב מצפון תיפתח הרעה, שם מדובר על חורבן בית המקדש, בימי הנביא ירמיהו, זה לא מדובר על היום בכלל. ובעזרת השם, בעזרת השם, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא מונע מאיתנו את כל הצער. תדעו לכם שהתוכנית של הרשעים הזו הייתה, שברגע שיפתח מעזה, ייפתח מהצפון. זה מה שתכננו באמת. והקדוש ברוך הוא פשוט הפיל עליהם אימה ופחד, וזה האמת לאמיתה, אני מכיר את הדבר, את הפרטים. הקדוש ברוך הוא הפיל עליהם אימה ופחד, ופשוט הם לא העיזו לעשות כלום. ובאמת, באמת, חס ושלמים יעיזו לבנון או מישהו, אני אומר לך, הקדוש ברוך הוא כזה כוח, יכסחו את כל הרשעים האלה, הם כל אלה סמרטוט הרצפה, לבנון ואיראן, וכל הרשעים האלה לא שווים גרוש אחד. אתם תראו את זה בעיניים התיאוריות שלכם. המצב ברוך השם של עם ישראל מצוין, מאוד מאוד מאוד. ובעזרת השם, בעזרת השם, בעזרת השם, יש לנו לכל עם ישראל עתיד הכי טוב בעזרת השם. עכשיו שאלה כבוד הרב. הרב נתן דרשה, ואני הייתי עמום מהדרשה של הרב, שדיבר כבוד הרב בבוקר וצילמו את הרב, שהרב מדבר שם ואומר, הטיל יצא מעזה, יעוף להם על הבית חולים. וככה היה הרב. מה היה שם? השתבחנו, הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל. והקדוש ברוך הוא רואה שהחיילים הצדיקים שלנו, אנשים צדיקים וקדושים, ואם הם יפגעו בבית חולים, יקום עליהם כל העולם. אז הקדוש ברוך הוא בעצמו אמר, אני אמחק להם את הבית חולים. אבל זה השם השחק הקדמה. תכף הקדוש ברוך הוא ימחק בעצמו את כל עזה הרשעים. את כל איראן הרשעים, את כל אלה, השם בעצמו ימחק. וואי, וואי. שכמה רעידות אדמה בעולם, כל המדינות שנלחמו בעם ישראל, התקיים עם הפסוק שקראנו, שקוראים בסוכות, ונשפטתי איתו בדבר ובדם, וגשם שוטף, אמתיר עליו ואבני אל גביש, אמתיר עליו ועל הגפיו, ועל עמים רבים אשר איתו. עם ישראל צריכים רק לשמוח בדעת השם, ולהמשיך בתורה, בעירת שמיים, באהבת ישראל. אז תראו, אין מה לפחד הרב. בכלל רבנו, לפחד רק מהשם יתברך. רק לפחד מהקדוש ברוך הוא. רק מהשם, עירה של הרוממות ככה. איזה תוספת שיהודי צריך לקבל על עצמו בימים הללו? אבא תמיד דיבר על אהבת ישראל, לדבר רק טוב על כל עם ישראל. הציפייה, באמת הציפייה לגאולה הקרובה, כי באמת רבנו כולו אומר, זה דבר הכי נכון, עם ישראל כבר שבועיים וחצי, כולם אבלים על מה שקרה. אבל מכאן עושים רק התעודדות, כי בעזרת השם הגאולה ממש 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 בתוכנו, רק אהבת ישראל ולהרבות בתורה הקדושה, ביראת שמיים, מה שאפשר בעדינות, בקדושה וצניות, זה יביא רק ברכה בעזרת השם. וכמובן לזכותם של החיילים הצדיקים, כמה שאפשר בעזרת השם בדיבור נקי. הגמרא אומרת שכששומרים על דיבור נקי, זה שומר על בחורי ישראל. אז זה מגן מאוד על החיילים הצדיקים של עם ישראל. מה זאת אומרת דיבור נקי? לדבר שיהיה להם טוב רק? כן, גם דיבור כזה לפתוח פה טוב, וגם דיבור נקי שנמנעים מדיבור, כאילו ממילים שלא לדבר, או מדיבורים, לא קשור לעם ישראל, חיי דברים לא עוצמים, או משהו כזה, ודיבורים כאלה. הגמרא אומרת לך שבעוון ניבול הפה, אז זה כתרגע לך שם בחורים צעירים. אז בזכות ניקיון הפה ושמירת הפה, אז כל החבר'ה הצעירים שמורים, כל שכן המבוגרים בעזרת השם. כבוד הרב, עוד שאלה נוספת, הרב נמצא בנתיבות או שעזבתם שם? בנתיבות, בבית בישיבה פה, יש פה הרבה שמחה. האברכים היקרים שלנו לומדים בבתים אמנם. מי שרוצה לומד בבית המדרש, בכוונה אפשר ללמוד בבתים לכולם, כדי שהמשפחות לא יהיו בלחץ. לא יהיו בפחד, וכל אחד לומד בבית ומדווח לנו על הלימוד שלו. וואי וואי. אבל ברוך השם, בבית המדרש מי שרוצה ללמוד ברוך הבא בשמחה רבה. השיעורים כתקנם ברוך השם, בצורה בטיחותית ברוך השם. אני נמצא פה בישיבה בשמחה בנתיבות, האווירה בנתיבות דווקא מאוד מאוד טובה ברוך השם, בחסדי השם. אני הבנתי שהם לא רוצים שנתיבות ייכנסו למערכה, למה אם נתיבות ייכנסו לעזה, יגמרו אותם.
אבל בעזרת רבינו הקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים גדולים. ואני רוצה ברשות רבי אבי ממש מכינה שאני גולגח מזמנכם רק בשנייה אחת לומר לכל אחינו בית ישראל, תדעו לכם גם נכון הדבר היום והנורא שקרה לכולנו בשמחת תורה, נכון, אבל תדעו לכם שגם בתוך זה היה ניסים ונפלאות. תעשו חשבון פשוט, 2500 מחבלים, לא עליכם, זה פירוש של 500,000 הרוגים. זה אנשים בלי נשקים, שנמצאים פה כביכול, בתי כנסיות, בתי מדרשות, זה אנשים אחרי ללא שענה רבה, זה... וחס ושלום, מה יכול להיות חס ושלום? זרקו יותר מ-3,000 טילים ביום אחד, מה יכול להיות מזה? יותר מ-500,000 חס ושלום. והשם עשה נס, זה נגמר במספר הזה שנגמר. וגם בתוך זה תכף התפרסמו כמה ניסים נפלאות שהקדוש ברוך הוא עושה ועשה ויעשה לנו. ואיך הגמרא אומרת, כל הניסים שהשם עשה לנו ביציאת מצרים, הם יהיו קטנים ליד הניסים שהשם עושה לנו עכשיו בביאת משיח, תתקנו בעזרת השם. תגידי כבוד הרב, שאלות עכשיו בנושא המטכ"ל, להיכנס לעזה, לא להיכנס? זו שאלה מאוד מאוד טובה, בעיקר החשש היחיד בעניין של הכניסה בעזרת השם, כמובן שלומם של החיילים הצדיקים, ושלומם של, של החטופים ששם. באמת יש בזה שאלה של דעת תורה. היה קודש קודשים הרבי מלובביץ', היה סובר בדברים האלה שלא להיכנס, אלא רק להפגיז מהאוויר. אז הפעם באמת היה אפשר רק מהאוויר. עכשיו מצד שני, יש מצבים שאם לא ייכנסו קצת, אפילו קצת, לכמה מקומות, חייב לפגוע בתשתיות של הרשעים האלה. אם הם יעשו את זה בדור שליחות, זה מצוין. ואם לא, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, הוא בעצמו יעשה את זה ישירות ככה בעזרת השם. סבר שמו. הדברים של הרב הם כמו מים קרים על נפש עייפה, בזמן שכל מיני בבות למיניהם קמו. לא, רבנו באמת חס ושלום, כל מי שדיבר אחרת, בדבר הזה רבנו, כולם מי שדיבר אחרת זה לא נכון. באמת רבנו, המצב של עם ישראל מצוין בחסדי השם, גם מבחינה בטיחותית המצב מצוין. מה שקרה רבנו לא יקרה, זה היה איזה גזרה משמיים, מכיוון שבאמת רבנו, השם מחזיקה, אם זה מצד השתדלות, יש לעם ישראל את המודיעין הכי טוב, את הצבא הכי טוב. אבל היה מידע, אבל כאילו לא עשו עם זה כמעט כלום. לא בגלל שלא רצו, כי זה משהו שנגזר משמיים. אין פה אשמים, אין פה עכשיו להאשים את זה או את זה ואת זה. באמת זה משהו שנגזר משמיים. וזה היה איזשהו תיקון קשה מאוד ש... וגם זה היה בחסד גדול, עם כל זה היה בחסד גדול, כשאדם יודע את כל הניסים שקרה שם. אבל רבנו, מפה היא רק שמחה לכל עם ישראל, בעזרת השם. כבוד הרב הגאון, אחידה, אברג'ל, שליטה, בנו ממשיך דרכו של הגאון הגדול, הרב יורם אברג'ל. זכר צדיק קדוש לברכה, בדברים ששווים לכל נפש, כמים קרים, הנפש היפה, הרב אברג'ל המרגיע הלאומי. אמר רבי עמי, רבי עמי ורבי עמי יזכור, שהיה בא אמר רבי עמי הצדיק, ראשי תורות, עזרנו מעם השם, זה רבי עמי שלנו. תודה, תודה רב. תודה, תודה רבי, תודה לכל עם ישראל, תודה, תודה יקר, תודה יקר. תודה, שכוח גדול, וואי וואי וואי.